מפה התחיל בעצם הדוחס, אנשים נדחסו כלפי מטה במדרגות, ופה מה שקרה בעצם, אנשים נפלו כלפי מטה. תראו מה זה, פחד אלוקים אדירים, פחד אלוקים, אנשים מתים פה, פחד אלוקים, הדבר הזה פשוט פחד אלוקים, אנשים כאן מתים מתחת לרגליים שלי, מתחת לרגליים שלי, תראו מה זה, אנשים במצב של זהו, תסתכלו, התחילו לחסות את הגופות, פשוט מטורף. שוקי קרויזר, שוקי, תגיד, יש פה פרמדיקים עם ALS? יש פה ALSים? noch einmal bin ich spruches mit den Frauen, die Kinder vor der Reus in den Union noch dem Dorf, noch im Supermarkt geht mir weiter. אני שלום עם רואים ומיד, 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 שלום עם רואים ומיד